אז זהו, שלא על זה באתי לדבר. באתי לדבר קצת על נושא אחר. אנשים בדרך כלל נוטים לחשוב שהתנדבות בקהילה זה לתרום מחוץ למעגל החיים הפרטיים שלנו. רחוק מהבית, רחוק מכישורים טובים. אני מצאתי דרך הסתכלות מעניינת יותר, הקוסמת לי יותר. אז מה זה בכלל התנדבות בקהילה? האם זה להיות פעיל במד"א? או שמא זה לעזור לשכנה שלך שגרה בקומה מעל ומתחת? אני רוצה להציג בפניכם דרך הסתכלות חדשה, משהו אחר. האם חשבתם אי פעם שהתנדבות בקהילה זה לעזור לשכן שגר בבית לימוד? או מה אני, ילד בן 16, יכול לעזור לאותו שכן שמבוגר ממני בעשרות שנים? אז נכון, מההתנדבות מהסוג האחד שאני מכנה, הסוג הפחות מורכב, תוכלו לדעת מה זה לעזור לאחר, וכך לפתח בסיס מצוין להתנדבות מהסוג השני שאני מכנה, הסוג היותר מוכר. עכשיו, יכולים לבוא לשאול אותי, פיתחת תיאוריה יפה על התנדבות, אך האם תוכל לדבר על הסוג האחר של התנדבות ולציין מה טוב בה למשל? תשובות לשאלות אלה הרי בדוגמה הבאה. אנשים עיריית מודיעין מכבים רעות פיתחה פרויקט שנקרא מחויבות אישית, שבו תלמידי בתי הספר מהשכבות הגבוהות מתנדבים במקומות התנדבות. אני גיליתי שבית ספרי, תיכון מכבים רעות, לקח את הפרויקט ושדרג אותו, הפך אותו ממחויבות אישית לדרך רעים. כלומר, שלא רק התנדבו בשנת ההתנדבות. כל שנה תלמידי שכבות ט' וי' מתנדבים במקומות כאלה ואחרים, שבית ספר מקשר ביניהם, או שחלקם כבר מתנדבים. נהוג לומר, תיכון מכבים רעות, שהוא מייצר טייסים ומגדל לוחמים קרביים. אני אומר אחרת, הוא לא רק מגדל טייסים, אלא גם אנשים טובים, אכפתיים, שיש להם ערכים. עכשיו, לגבי הערך, יכול להיות שיבואו וישאלו אותי, מה, הם עושים את זה כחברים? אך אני אומר אחרת, הם עושים את זה כי הם מרגישים שכיף להם שם. כי ההתנדבות בסופו של דבר זה דרך לעולם חדש. כי הילד תלמידי התיכון, גם חבריי התנדבו במקומות כאלה ואחרים, וגם המשיכו אחר כך. חבריי מספרים לי שמקומות ההתנדבות פתחו להם דלת לחשיבה חדשה, לעולם אחר, לראות מקומות אחרים, לראות מחוץ לקופסה מה שאומרים. מקומות ההתנדבות הוסיפו להם יכולות וערכים שלא היו קיימים אצלם ועוזרות להם בחיים הפרטיים. ואם היו שואלים אותם את השאלה, האם הייתם ממליצים לאחרים להתנדב? התשובה שענו פה חבריי היא כן. גם אני התנדבתי שנה שעברה. ההתנדבות שלי הייתה חונכות. אני חנכתי שנה שעברה שנראה רגיל למדי, בלי שום בעיות מיוחדות, כמו עוד אחד מאיתנו. לילד שחנכתי היו קשיים כאלה ואחרים. אני כחונך הכנתי לו פעילויות שלא בהכרח היו קשורות למה שהוא עשה, או לקשיים שלו. הכנתי לו פעילויות כמו משחקי חשיבה, משחקי כדור, משחקים כאלה ואחרים. עשינו פעילות שהוא גם פחות אוהב לעשות, שיעורי בית. אחרי שנה אני יכול לספר לכם שפיתחתי יכולות וערכים חדשים, ואני מאוד שמח שהתנדבתי כחונך. לסיום, מה נובע מכל דבריי שאמרתי כאן? גיליתי שהתנדבות יכולה להופיע במובנים הקטנים ביותר והפשוטים ביותר. התנדבות זה תרומה לסביבה הקרובה והרחוקה שלכם. זאת ועוד, התנדבות לא רק מחשלת אתכם, אלא גם יכולה להוסיף יכולות וערכים חדשים שלא ידעתם שקיימים אצלכם או שרציתם לפתח ולא הצלחתם. התנדבות בנוסף יכולה לעזור לכם ולהעביר שיעור מה זה עולם אחר, לראות מחוץ לקופסה. אמנם, על כל ההתנדבות שלכם לא תקבלו תגמול או שכר בכסף, כמו שחלקכם עושים, אבל הרבה דברים אחרים יקבלו את התגמול הרצוי, אם זה בהעלאת חיוך למי שעזרתם לו, או בפיתוח יכולות כמו שציינתי. ולכן, אם אתם מתנדבים במקום כלשהו, המליצו לאחרים לעשות, כמו שחבריי עושים. ואם אתם עוד לא מתנדבים, תתחילו להתנדב, תתחילו בהתנדבות מהסוג האחד שאמרתי פה, ההתנדבות לעזור לשכנה. וככה, תצליחו בעזרת כושר התמדה, לעשות להצליח בחיוך טוב, ככה תצליחו בגדול. תודה רבה.